האישיים לא נשאו נשים, לא נשאו נשים, לא עבדו למחייתם, רק זאת אומרת, לא עבדו לצבירת כסף, מצאו כאן מטמון של 500 מטבעות זהב, 500 מטבעות זהב, שהיו מונחים כאן, אף אחד לא נגע בהם. סתם, שמו את הכסף. הם חיו מאוד בצניעות ומאוד בצמצום, ודבר אחד עניין אותם בחייהם, וזה לעסוק בתורה ולהיטהר. חיי קומונה, קיבוץ, כל ביחד, נזירים אבל קצת יותר, קצת יותר. וחלק מהמגילות שמצאו אותם למעלה, מצאו עליהם את אותם סימנים של ברונזה, בתוך הקלף של, של אותה מגילה. סימנים בברזל וברונזה, בתוך הקלף של אותה מגילה. וזה אולי נותן השערה שבאמת, החבר'ה כאן כתבו את מה שהיה שם, למעלה. האנשים כאן חיו מאוד מאוד בצנעה ובצמצום. אתם יכולים לראות דבר אחד, ממצא אחד שמאוד מעניין. יש פה חדר אחד שפשוט קרס, כנראה שבנו, הוא היה בנוי בקומות או משהו בסגנון הזה, והחדר כולו קרס, והחוקרים מצאו מתחת לתקרה, מצאו פשוט חדר שלם עם כלי אוכל. חדר ענק מלא כלי אוכל, שזה חלום של כל ארכיאולוג, למצוא כלים שלמים. מצאו אותם מסודרים בתוך מדפי אבן, וזה כנראה היה חדר האוכל של הקבוצה. חשוב לציין שמי שרצה להיכנס לקבוצה, שני תנאים, קודם כל כספו מופקד, אין לו שימוש בכסף פרטי, ודבר שני, יש לו שנה של מבחן. שנה אחת של מבחן, שבו בוחנים האם הוא ראוי או לא ראוי לאותה קבוצה. מה הם אמרו? מה הם אמרו? רבותיי, מי שגר שם בירושלים הוא מושחת. רק אני רוצה שתבין את אותה תקופה, באותה תקופה, בירושלים והמקדש היה, למעשה, שם היה הכל. שם היה הכל במקדש. מי שלא חי ליד המקדש, לא למד, כמעט, לא ידע, אני לא יודע מה. היו רוב הסנהדרין של הצדוקים, ניסו למשוך את העם לכיוונים של תורה שבכתב בכלל, אין עונש, אין עולם הבא, אין כלום, תקיימו את התורה, ותלכו הביתה ולהתראות. ומי שלא יכול לעשות את זה, יש לו בעיה. הצדוקים לא האמינו בעולם הבא, לא האמינו בשכר ועונש, לא האמינו בשום דבר שלא כתוב בתנ"ך, ובואו נגיד את זה בקול רם, לא האמינו בחכמים. היה לא יהודי. או כי הם ומה לא, חכמים זה הפרושים. לקחו את התנ"ך ואמרו, רגע, כתוב בתנ"ך לשמור את השבת. מה זה לשמור את השבת? לשמור את זה, לשים אותה בפריג'דר? זה נקרא לשמור את השבת? מה? כתוב על השבת, יש המון הלכות היום בשבת. אלפים. מה כתוב בתורה? חמישה פסוקים. זה מה שכתוב. באו הפרושים, יצרו תורה שלמה, שכמובן הם טוענים, טענו שעברה במסורת, תורה שלמה של בעל פה, שנועדה לעשות שני דברים. דבר אחד היא נועדה לתת לאנשים כלים לקיים את התנ"ך, שאי אפשר לעשות את זה בצורה פשוטה, ודבר שני, הם התאימו את החוקים האלה למציאות היומיומית. אם הצדוקים אמרו שאסור לבשל בשבת, הם אמרו מותר לשים פלטה. אם הצדוקים אמרו שאסור לצאת מפתח הבית ביום השבת, מה הם אמרו? תשים עירוב. ומה זה עירוב? תשים חוט קטן, ככה, ופתאום אתה יכול לטייל בכל העיר? הם אמרו כן, כי אחרת אי אפשר לקיים את התורה. הם התאימו את התורה על פי חוקים וכללים שהיו בידם לכל אדם ולכל זמן. והם התפתחו. והפושעים אמרו כן, אתה כן יהודי, תקיים, תשים עירוב, תשים פלטה, תשים זה. אפשר לעשות הכל, תמכור חמץ, אל תשרוף את כל הצ'יבאס וכל הדברים האלה וזה. תמכור חמץ, תפתור את הבעיה. נתנו פתרונות לאנשים, ולכן הם הממשיכים.